בעקבות 70 שנה למבצע דקל, מי שיודע, מבצע דקל היה ביולי 1948. אנחנו לא יודעים, אבל כמעט ולא היו פה יישובים יהודים מהקו של נהלל צפונה. כל הגוש של הגליל, של בעצם כזה הגליל התחתון, שוחרר במבצע דקל. בעצם יש שלושה מבצעים. אחד... בחודשי הקיץ, בחודשי הקיץ, כמו חגיו בעת הקיץ, ויש אדם שם. ובחורף הנמלים מתכנסות מתחת ברכושן ומחלות לאט.